רבותיי, חברי נייט, ולכל שאר הפרלמנטרים. מה זה אומר? זה קק בערוץ, לא כולם נגדי. זה הטייק שלך, תמשיך. אוקיי, יש לי מסר חשוב. ישראל, כולם יודעים שכל שנה יש מבצע, כל 4 שנים יש מונדיאל, וכל 3 שנים זה טומורולנד. ואנחנו הפעם הולכים שוב פעם לטומורלנד, השנה, 2025, אנחנו עומדים להזמין כרטיסים, עומדים לנסות, עומדים לקחת אתכם חלק מכל הדבר הזה, אתם תהיו איתנו בכל שלב, גם אם אתם לא תרצו, אני לא אשקר, אתם כנראה לא תרצו להיות בכל שלב. מה נעתה לי? שוב, משהו אין לכם מה לעשות בחיים חוץ מלטוס לטומורלנד? יש עוד פסטיבלים בעולם. אין לכם מה לעשות בחיים חוץ מלטוס לטומורלנד כל 3 שנים? לענות על זה? כי התשובה היא לא. בכל מצב, השנה זה יהיה טיפה שונה, אנחנו טסים, לא אכפת לי מה זאת היא אומרת. אין בעיה, תסתור את זה. אם היה לי בת זוג יותר תומכת, המצב שהיה יותר טוב. בכל מצב אנחנו הולכים, והשנה זה יהיה טיפה שונה. זה לא יהיה כמו כל שנה. השנה אנחנו הולכים לעשות איזה מחווה, נקרא לזה מחווה. בגדול אנחנו לא רוצים לפתוח פה. עוד שבועיים אמרו לו את המחירה של הכרטיסים. אנחנו לא צריכים. 1 week later. כאשר כבר שבועיים, מטומטם. 2 weeks later. יהיה לנו כיף, חבר'ה. אנחנו ביום מכירת הכרטיסים, התהליך מאוד פשוט, מתחברים לאתר של הטומורלנד כמה שיותר אנשים, טלפון מחשב זה לא משנה, חובה אבל אינטרנט שונה, ופשוט מחכים. אנחנו כרגע בתור אקראי, מיליוני אנשים מכל העולם מחכים בו, ובסופו של דבר רק 400,000 יצליחו לקנות כרטיס. מדי פעם יש התראה בצד שאומרת שנגמר סוג מסוים של כרטיסים, אבל זה עדיין לא עבוד. בחישוב מהיר יש לכל אחד מאיתנו 0.8% להגיע למסך של הקנייה, וגם כשנגיע יש 10 דקות להתחרות ולמצוא את הכרטיס שאתה רוצה. אז מחכים, הזמן עובר. המחירה בדרך כלל נגמרת אחרי פחות מחצי שעה. מחכים ואז פתאום נכנסתי, אני בפנים! אבל כל הכרטיסים שכבר חשבנו עליהם נגמרו. טוב, המחירה הראשונה בגדול נגמרה. לא הצלחנו. לא צריך לקנות כלום עד שבכלל הבאנו להיכנס. כן, רק אחד יצטרך להיכנס למחירה, וגם כשהוא נכנס לא היה בכלל כרטיסים שאנחנו רוצים, שזה מאוד מאוד בסה. מה זה עד כדי כך חשוב לכם? כן, זה עד כדי. מה אני יכולה לעשות? יכול להתחבר גם כן? לא, עוד שבוע יש עוד מחירה של כרטיסים. עקרונית תוכל להיכנס גם כאילו למחירה פשוט, אם תצטרך להיכנס. אוקיי, אז אני גם אגיד לחברה שלי. אוקיי, זה יותר טוב. כמה שיותר אנשים שנכנסים, כאילו זה, כל אחד יכול לקנות כאילו 4 כרטיסים. בגדול, זהו. כן, עוד סיכוי. נקווה שאחר כך יהיה, כי אנחנו באמת רוצים, אמרנו, זה פעם שונה. כן, יש לנו מחווה שאנחנו רוצים לעשות, וזה לא רגיל. וזהו, נקווה לטוב. היי, אולימפיק של העריכה פה, ואני חושב שכדאי שאני אסביר לכם למה כל הדבר הזה שלא הצלחנו כל כך קריטי לנו. למה היינו כל כך מבואסים, כאילו היינו כבר בטומורלנד פעמיים למען השם. והאמת שמפעם האחרונה, ב-2022, לא מעט חברים אמרו לנו שהם רוצים לבוא איתנו אם אנחנו באים שוב. בגדול היה דיבור שנהיה איזה 20 אנשים פעם הבאה, משהו כזה. אבל אז הגיע 7 באוקטובר, וחברה טובה, ליטר משפחה. היא הייתה בנורה, לא חושב שאני צריך להסביר יותר מנהל לדעתי, וזה די פיצץ את הרעיון בערך. תחשבו שזה 2 וכל פעם שאתה שומע את המוזיקה שאתה אוהב. חושב רק על תמונה אחת בראש. השנה זה שונה. זה לא סתם עוד פעם שנלך, זה בשבילה. ואם אני כבר פה, אז אני אעשה לכם לפחות ספוילר, כי לא צילמנו דברים, אופסי דופסי. במחירה השנייה שהשבוע לאחר מכן, אופיר ונטלי גם השתתפו וגם עזרו לנו בעצם להשיג כרטיסים, ואפילו אמרו שהם יבואו גם אם נצליח להשיג כרטיסים. והפעם אף אחד אפילו לא הגיע למסך של המחירה, חוץ מאופיר ונטלי. וזה אומר שכן, יש לנו כרטיסים לטומורלנד 2025. אז מיד חיפשנו וסגרנו לנו טיסות, מלון, את הדרך לאמסטרדם, משם הרכבת לבלגיה, כל הדברים שהיו צריכים לטומורלנד, בירות, גזיבו, שלנו גם שמה, הכל. כל מה שנשארנו עכשיו זה רק לחכות. והבעיה שהתחילה מלחמה עם איראן, ליטרלי חודש וקצת לפני. איראן השאירה אורניום ברמה גבוהה שמספיקה ל9 פצצות אטום. איראן תשלם מחיר יקר מאוד. טוב חבר'ה, יש לנו עכשיו אזעקות, כמו נערף כל הזמן בערך. כמו כל לילה. לא הסבבה שאני עכשיו סתם מצלם. שעות שינה. עזוב את זה, נטלי שלחה לי עכשיו הודעה, בגדול היא אומרת שהטיסה שלה בוטלה. היא סגרה ב-KLM עכשיו. איך בוטלה? מה בוטלה? סגרה בבוצה. קמתי, מה עכשיו אתה רוצה שאני... טלפון בכלל עליך? לא, הוא לא עליי.
קיצור, עזבו. היא שלחה עכשיו הודעה כן, הם סגרו עם בלעל, יש להם שיתוף כזה. היא אמרה שהוא גם מחפש משהו אחר כאילו, אבל כרגע אנחנו סגרנו באלעל, אז כרגע לא שלחו לנו שום דבר, עדיין, אני מקווה גם שלא ישלחו. בכיסא שלנו יש עוד מקום? אני לא יודע. צריך לבדוק? בוא... אני לא יודע. כאילו... טוב, יש לנו עדכון בערך, מהפעם האחרונה שצילמנו. בואו כולו היי, אני פה עם נטלי, הנהגת שלנו להיום. הצמידים הגיעו. היינו הרגע בדואר ישראל, דואר שליחים, ואספנו אותם בעצם בעצמנו, כי הם לא רצו להביא את זה אלינו בצורה ידנית, ואנחנו עוד יומיים טסים. עוד 3 ימים טסים, סליחה. אני אתן לכם הצצה לפני האנבוקסינג. זה מה שאתם יכולים לראות, זה הכל, לא מראה יותר מזה. טוב, זה טיפה מוזר. אני יודע שהדבר האחרון שצילמתי זה אומר אנחנו מחכים לכרטיסים ובתקווה באמת נקבל אותם, ובאמת, הכרטיסים הגיעו לארץ. זה סיפור בפני עצמו, אני כרגע לא אכנס לזה, אבל הכרטיסים הגיעו לארץ. אופיר קיבלה חבילה אחת של הכרטיסים, זאת אומרת 4 כרטיסים, והחבילה השנייה אמורה להגיע מחר. אבל יש לנו חדשות יותר גרועות מזה שזה מגיע מחר. מחר אמור להתחיל הטומורלנד לשבוע הראשון. אנחנו הולכים לשבוע השני. תישארו איתי בחשיבה שמחר זה מתחיל. וזה הבמה הראשית, ברגע הזה ממש. כרגע הבמה הראשית, הבמה הכי גדולה, המיין סטייג' עם כל ההופעות בדרך כלל הכי טובות, כרגע פיזית נשרפת, עולה באש. לצערי זה לא AI, וכרגע ברקע יש את כל הפיצוצים של כל הזיקוקים והכל, זה כרגע קורה. יש עוד תמונות, עוד זוויות, זה לא AI, זה לא מזויפים, כן, פאק אני שונא אותם. בלי קשר, אני כרגע גם בשרת דיסקורד של הטומורלנד, מנסים לקבץ עדכונים, זה לא מזויף, ומה שקרה אמרו שזה קורה, זה גם הגיע לחדשות. ובגדול שוב, שתבינו שמחר אמור להתחיל השבוע הראשון של הטומורלנד. אנחנו הולכים לשבוע השני. מחר יש אנשים שכבר עכשיו בחול בדרך, עזבו שאני לא יודע מה יקרה. עזבו שכרגע יש השערות בדיסקורד שאולי ייקחו את כל האנשים של השבוע הראשון, יזזו לשני ואנחנו נצטרך להזמין את כל המטוסים וכל המלון מעכשיו לעכשיו, אני לא יודע בכלל אם זה אפשרי, יש מצב שאולי זה יהיה שבוע ראשון ושני ביחד, ואולי יבטלו. אני לא יודע, אני מחייך, אבל זה מבאס ברמות, באמת. טוב, עבר כמה שעות, וכמו שאתם רואים במחשב שם יש עדכון, לא גדול מדי, האמת, אבל מה שאתם רואים שם זה כל הבמה עצמה שנשרפה כבר לגמרי, כל התפאורה עצמה שאין, זה רק השלד ורק הברזלים. מצד אחד זה חדשות טובות, זה אומר שכל האש נגמרה, שמבחינת סכנת נפשות וחיים זה משהו, מצד שני כרגע בגדול רק מחכים לראות מה קורה. אז אמרנו... התחלנו בכלל, אני גרוע בזה. אני לא חולה. זה קשה. אני חגרה רק שלו, בסדר? רק שלו, לא שלהם. אני דפם להגיד אקשן. הגיעו לנו הצמידים של טומורלנד. אני בוכה. התחלנו לצלם בהגדרה. אמרו לנו לגלות כבר, כי מישהו כבר פתח את הצמידים לפני, לא חשוב שמות. כמו שאמרתי לכם פעם שעברה, הצמידים הגיעו, יש בלגן עם כל הטומורלנד, אז לפני שנפתח את הצמידים, כרגע קורה השבוע הראשון, או ממש כרגע קורה, ומסתבר בונים במה חדשה. אנחנו נצטרך לגלות איך זה ייראה, ואם זה בכלל קשור לזה, כי בדרך כלל הצמידים הם באותו סגנון של הבמה הראשית. נכון. זה אחד רק? זה צמיד אחד כאילו. איזה קודם זה אחד. באמת זה יותר רחן או, איזה יפים, יורו, איזה מטורף. זה אכיל? לא, סתם זה לא אכיל. אנחנו אבל נצטרך לגלות בעצמנו איפה נמצא הצמיד. בגדול זה... יש ברקוד בלמטה. מה אני כן. מה ה-QR אומר? אני לא יכול לסרוק כתף לבוא שם, אבל אפשר. מה? הכיף שלך זה מצלמה ואין לך מצלמה מקצועית? זה לדוס איתה. אני כאלה יש מיקרופונים. אפשרו להפעה של הצמיד. כל אחד בתורו צריך להיות איזה... מול אחד. ננסה לפתוח פעם אחת. במול אחד. תפסיק, לא תוכל. אתה יודע, עכשיו בסוף. אתה ראשון. עוד לא יצליח, נקסט. זה בטח. זה כן. אוקיי, אני אמרתי עושים את זה. מושכים ככה. קדימה. תניעו. וואו. זה כן, נגיד כמו שנראה גם אותי לשר, שופים ככה. הולי שיט. מה זה? סערות שזה יפה והכל, איפה הצמיד שלי? שלי נתקע. זה יוצא? עכשיו, זהו, אני... אבל חכה רגע, זה לא נראה לי... זה קשה. בדרך כלל זה קצר. מה זה? אבל איפה הצמיד? אני כבר יודע מה אתה מבלבל את המוח, זה כאן. נכון? נכון? יש מגירה. נכון? מגירה. אני אמרתי לכם. פה באמת, יש פה... הנה צמיד! איך? אוקיי, זה יוצא? זה למטה, אני גאון. לא משנה, תוקש. אבא טעית, אני חכם. אוקיי, מגניב. וואו, יפה, איך הם השקיעו?
או, וואט? ממש רואים את הצ'יפ בפנים. איזה צבעי יפה. אתה שבב של... הריבוע הזה, כן. כן. אל תגיד, אל תדבר ככה, אני יודע לאן זה מוביל אחר כך. אל תדבר, דבר רגיל. פעם קודמת שאנחנו היינו, ככה נראיתה הקופסה, שהיינו באים ככה ופותחים. יאללה שלי. אין, מסתיר בדיוק את עוז. תפסיקו לריב ברקע. אין פה עוד איזה משהו. האמת, אני לא יודע יותר יפה. לא, החדש עכשיו פי 10 יותר יפה. לכל אחד יש את הצמיד שלו, תבדקו לפי הברקוד. טוב, זה נראה שזה שלי, כן. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה בעצם כנראה לקרוא את הכרטיסים בכסף מראש, כי יהיה לנו יותר נוח, ואני משער שפעם הבאה שנתפגש זה כנראה יהיה ביום של הכניסה. אוקיי חבר'ה, זה אשכרה קורה, אנחנו פה, זה נראה כמו תעופה וכאלה, והגיע הזמן שאני אקרא לכם אשכרה את כולם, אז תכירו קודם כל את ליאור, הענק הכתום, יש לנו פה את אלי, כאן השבט, נשמה. אותי אתם מכירים, אולימפיקה נג'ה. אתם כבר מכירים, עונות קודמות, אני הייתי פעם... עונות קודמות, לא סתם. עונות קודמות, הייתי פעם עושה מחליף שמות, היום אני שר רואה החשבון, הכל בסדר, אדם על הקרקע. אני בעונה הקודמת, מה הייתי? היית הומו. היית הומו בעונה הקודמת. הומו, ועכשיו נשוי. אז שלום לכולם, אני אבישי המדרדר. וכמובן יש לנו פה את אופיר. אני המבוגר האחראי בטיול הזה. זה הרבה אחריות שלא יספק, המון. אני הלחוצה. לחוצה וצבעונית. שלום, עכשיו אנחנו בטעימות של אלכוהול בדיוטי פרי. זה שתי סוגים של מלון. וואי, יש לו רך ממש טוב. הנה, מוזג לנו, יאללה חברים. ולשתות. וואו, הוא כן חזק, הוא טעים. אבל גם טעים, הוא עובר טוב בגרון. הלייב משודר בחסות. עכשיו אנחנו נטעם את העשאי. טעימה שנייה. טעימה שנייה, עשאי. לחיים. עכשיו אנחנו הולכים לעשות טיפה קניות לעצמנו. זה לא יהיה משודר, אבל... ראית את זה? אני דפקתי לזה מרפק. אני מאוד מקווה שזה מצולם. טוב חבר'ה, אני אמרתי ששר פה רוצה לקנות בושם. אפילו 2. בדיוק בשביל זה יש לי כאן את אבישי המדרדר. תמכור לו בושם. יש הנחה. אני ישראלי. מה אני מזומני? אני רוצה ריח חזק. אני רוצה שישאר אלי על הגוף. ואני רוצה חינם. 7 שעות על הגוף. מה זה, עדין מדי נראה לי הריח הזה. עדין מדי? לא, אתה צריך לעשות ככה. לנער? תסביר לו. כאילו נעמים אסור להגיד את זה בסוף. לא אמור להגיד את זה. זה ריח טוב זה. זה יותר טוב. יאללה, תיקח. לקחת? הוא לא לוקח, כי אני רוצה להראות לו את הבושם הבא. בחור לא איתנו, אמור למכור, אבל לא אני רוצה רוצה למצוא אמיתי, רוצה לשמוע לעלות. זה בושם שהוא קצת פרשי. מה זה אומר פרשי? אתה יכול להגיד לי מה זה פרשי? נו, הפרסומת לאקווה די גיו. לא נוגעים בבושם. תעצר לו. לא, איפה הנייר? איך אני אריח? כפרה, כולך ריח, אתה רוצה נייר אחר. כן, זה כבר דעה, עבר זמן. אוקיי, מה יותר זול? הוא הולך לבדוק את המחיר, שלא ספק, הוא כרגע הולך לבדוק את המחיר, כן? אנחנו נעדכן אתכם מה שכן נצליח לקנות משהו. חבר'ה, אני לא אשקר לכם, אני ממש, אבל ממש מופתע. אני לא אשקר לכם, גם אני, אבל בחרתי את הבושם הזה, אחרי שהאישה אישרה, בשיחת וידאו, ב-4 בבוקר. ולפרוטוקול, זה הבושם שאבישי המליץ. הוא פרשי, הוא מתקתק. זה מה שהוא אמר, אני לא יודע. הוא אוכל את הראש. אבישי, מה? הוא לוקח? הוא לוקח. ברור שהוא לוקח. כי אני הצלחתי למכור לו. טוב, די נקטים, לא מצחיקים מהדיוטי. הגיע הזמן לטוס. אנחנו הולכים לשער שאנחנו ראשונים בתור. ואז, I shit you not. גיל תימני בדרך אלינו, אזעקה, כן, נו. אני לא מאמינה, יש אזעקה עכשיו. המתוודה? טוב, אחרי כל הבלגן, האזעקות, בלגן מסתדר בכיסאות, עברנו את הדבר הזה, ואנחנו אשכרה עולים לתמונה, הגיע הזמן בלגן. טוב, סיימנו את הטיסה, איכשהו עם כל הבלגן, את הדקות באמצע, נחתנו, אנחנו פה, זה קורה. תפסיק להיכנס לי מאחורה. לא אחורה הזה, לא אחורה הזה, לקחנו סטארבקס של מושפעים, זה עלי מסתבר, אני זהה, הפך להיות זהה. אנחנו יודעים מה מדברות הנאות. הנאות מדברות בעיניך? נאות. חלק מהם הבדנו, וחלק אנחנו נאבד בעתיד. מצאנו חלק פה גם. מה אתה עושה? איפה תראה את המחיר? למה אתה מראה את זה? מה אתה עושה? אנטי פרזי. בחסות. יולנזי מטומטם. יולנזי. לפרוטוקול שלא יהיה ספק. אין פה כוס. יולנזי רשוב, גיצור. סער אמר לי לפתוח מצלמה ולהתחיל לצלם.
אנחנו כרגע מצלמים, אני לא יודע למה ומה הסיבה. זה מה שאנחנו עושים? עכשיו נזכרנו, אין בעיה. בוא'נה, אתה חוצפן. אוי, זה פה, זה. זה פה. זה. טוב, בדיוק הגענו לחנות בגדים. זה חנות בגדים מטומטם, אתה לא רואה? טוב, אבל הגענו לחנות, אנחנו נחזור לכם אחר כך, כי אסור לצלם מחנות אותי. טוב חבר'ה, יצאנו מהחנות בגדים. יש מלא בגדים חדשים. אני לא קניתי כלום, לא אהבתי שם על שום דבר האמת. עכשיו נלך לסער, נלך לאיזה חנות להשיג סים לסער, למה כפר הוא היחידי בלי אינטרנט, אם נעביר אותו אין יותר סער. הוא לא, כתבי שהוא סער פאקינג לא יכול לדבר פשוט, באמת. סער, דבר רגע באנגלית. You spark me. What now? ספארק. מה זה ספארק דפוק, ניצוץ? פיקצ'ו. אין לי כוח אליך. אוקיי, הגענו לחנות צ'יפס. אנחנו רוצים לקחת צ'יפס. מוכרים פה מלא צ'יפסים. I want two piece of samurai. Large samurai and cheese. Samurai cheese. and samurai cheese. חבר'ה, מה אתם אומרים לגבי השניצל? איך קוראים לזה? וואו, טעים. יש לאבישי משהו לבן על השפתיים. לא, בדיוק נגד. ראית פה נגבת? יצא מהאצבע הנכונה אבל. גבינה טוב? נדיר מאוד. חבר'ה, יש לכם את זה רשמית, הגבינה טוב, כמו פעם שעברה, לא יודע מה מצפים שיקרה, כן? אחרי כל המשימות הקשות הגענו לוודאפון. אני מרגיש כאילו אני הפרויקט שלכם. חד משהו אתה פה. כל הכבוד, מיצי, תוכל להרביץ, יש ולוג. הצלם לא יכול למות, the cameraman never dies. מי קבע? כל סרט אפשרי. רוצה, מחכים ששם יסיים הבחור לחפור לבחורה. רק שלא יהיה ספק, אנחנו כולנו עם איסים, לשר יש טלפון חרבנה, לא יכול להשתמש עם איסים, הצד שלך צריך לקרות סים רגיל, שהוא פי 2 יותר יקר. Should I enable roaming data? For the second one, yes, then you can also use it in Belgium. Yeah, right. This is the roaming data? No, it should be, we'll put this on the screen. What is this? It's stupid, it's okay. לא מפעיל את ה... It is so stupid. נכון, אתם מתסבכים את המוח. לא, זה לא עבד. אתם מתסבכים את Thank you, man. אני יודע, מכיר אתכם. אבישי, הרומינג דאטה לא רוצה להידלק, כי הדלקתי את זה, חיביתי את זה, טמטום לחלוטין, טלפון שלו טיפשי לחלוטין. לא, הוא עזר, הוא ניסה לעזור. You are good, my friend. Thank you. Alright, enjoy it. תבינו שעכשיו צריכים לחזור למלון, והחברות מטומטמים האלה, כל דבר שהם רואים פה ליד, בוא ניכנס. אנחנו עם מזוודות עדיין, כולם. איפה אני נמצא? תסביר לי. אתה נמצא באמסטרדם, אבל בוא תוריד את הדברים שלפני זה. אתה מאמין שאני כרגע הולך כיוון מסוים? נכון. דברים אז אני נכנס. אבל כרגע נסחב עם מזוודות. מה זאת אומרת? אתה נסחב עם הדבר הזה. אתה מבין שצריך ללכת למלון סתם? הדרך עוברת על פעם. המלון נמצא שם. מדברים, לא עושים שום דבר. ואחרי זה אנחנו צריכים לחזור לכאן, אז למה? אנחנו כבר כאן, המלון נמצא לידך. ברווזים, אני... למלון קוסמק, עזבו אותי, לא די. למלון, איזה יופי. יש לו פרו גם. לא שנכנסתי... תראה כמה ברווזים. אני צריך להסתכל איפה אני לוקח, לא שנכנסתי עם מישהו עם הטלפון. טוב, חבר'ה, אנחנו נגיע למלון. אין ביטוח ואין נעליים, איזה ביטוח ואיזה חוינה. נכנסתי פה, מאחורה. כאילו עם המזוודה. החור שלו גדול. יצאנו הרגע בדיוק מהמלון, יש כאן בטעות במקרה כבר טייניקן אקספיריאנס. איזה קטע. רשום שם ולחסנו. עכשיו אנחנו יודעים שכבר היינו כאן פעם, אבל אבישי לא היה כאן, ליאור לא היה כאן, אלו היה כאן, ונטלי ואופיר במבחן. אז חילטורים. אנחנו יוצאים פה בטייניקן אקספיריאנס, עוד מעט נתחיל, יש לכם מסר לעולם אנשים, זה חשוב. Beer is good. Good is beer. תן לחיות ותן לי לחיות. If you really want to be this afternoon. If you really want to be here, that's the reason you are here. If you really want to be here, that's your hand. They're amazing. I am pretty certain at least these guys want beers. In the corner there, not so much. The guys, welcome to the Honey. Practical information just to tell you how this tour is going to work. הוא אמר, אני... So there's a long 90 minutes, but guess what? You do not have to listen to all of us. If your goal was just to drink beers, whose mission was that? Mama. Keep your hand down. Mama. Wait, who doesn't understand English? You probably missed everything I've said. Yeah? הלכתי להביא חלב. טוב, אז כמו שאתם יודעים אני מכין בירה.
ופה ספציפית בתוך המפעל שלנו אין מדריך, אז אני אסביר פה לקבוצה. בעצם בשלב הזה של ההכנה, זה השלב שבו אנחנו לוקחים את כל החיטה השעורה, שמים אותם בתוך כלי של מים שיכיל בערך פי 10 מים מנפח הגרעינים, מבשלים את זה ב-78 מעלות למשך 5 שעות, פה מכינים את זה אך ורק מגרעינים, לא מוסיפים איזה לטט נוזלי כזה או אחר. זה מקבל צבע ממש חום, זה משחרר מתיקות, הנוזל הזה שנמצא כאן הוא באמת נוזל מתוק. אני לא טועם אותו כרגע, אין לי מושג בטעם לפני כן. זה לא אני. יש פה זה כישוף. ופה נגמר החלק ההסברתי. אגב, מה שעוז אמר די נכון, זה קורן. מסתער מראש מה שאתם יודעים לראות. היו תעלה גם. חכה. רגע. בואו, כולם. תעלה גם. מה עושים עכשיו? פם. זה עושה הפוך. אני יושב על ברזל, אתה בועט לי אבישי. Hello, you want tokens for beer? Oh my god! You're welcome. אם סבבה, הבלונדינית שהוא רצה, הייתה קובצת עליו. אחלה אוויר, אחלה מקום, אבל אחלה אוויר אגב. קיצר יש רמן צמחוני עם ביצה, רכה כאילו, עצות נורי, מאוד היה שם קרור, אבל מציא ירקות, זה מה שחשוב. אחרי עשינו באייניקן, סימן שאלה גדול מה כן יכול להיכנס לבלוג ומה לא, על השקר. נראה, אני לא יודע עד מה אתם ראיתם, אבל אני ראיתי הרבה דברים. וזהו, זה הכל. ככה נגמר היום הראשון באמסטרדם לפני כל מה שקשור לטומורלנד. אנחנו נתראה בפרק הבא, ועד אז תעשו לייק.